וואו, קודם כל זה המקום היחידי שאפשר לעשות את התואר הזה. תואר הזה בנה לקריירה חדשה. זה תואר מעולה לכל מי שצריך את החיבור היום בין עולמות הדיגיטל, טכנולוגיה ושיווק. מבחינתי זה תואר יישומי. מקבלים פה כלים שניתן ליישם אותם מ-day one בעבודה. אם אתם רוצים לעשות טרנספורמציה לעולם החדש, זה התואר להירשם אליו. הכי עדכני, הכי טכנולוגי, הכי שיווקי. זה תיאוריה ופרקטיקה תוך כדי לימידה. התואר הזה הוא חיבור בין ביזנס, שיווק וטכנולוגיה. הכל במקום אחד. כיף מאוד ללמוד מהמרצים שלנו. הם בעצמם מאוד מחוברים לשטח, הם לא רק מהעולם האקדמי. ואנחנו כסטודנטים אך ורק מרוויחים מזה. אני חושבת שכל מיני שיווק שרוצה להיות רלוונטי, זה התואר עבורו בעולם של שיווק דיגיטלי. בזכות התואר הזה יש לי עבודה היום. אני אגיד את זה ככה, זו המתנה הכי טובה שנתתי לעצמי.